ניצן, שלום לכולם, כיף להיות כאן. ברכות קודם כל ניצן בפומבי, באמת לפני שבועיים אתה נבחרת, אני הפסדתי, אבל לנו במרץ יש פריבילגיה ויש לנו נכס שמנצחים ומפסידים, מתאחדים ומתייצבים לבחירות החשובות באמת שהן בספטמבר על ליבו של הציבור הישראלי ולא רק בתוכנו. זה נכס ייחודי לנו במרץ, ולכן אני שמחה להתגייס להצלחת המפלגה יחד עם כל החברים לבחירות הבאמת באמת משמעותיות. אני יודעת שמה שמטריד באמת הרבה אנשים זה חיבורים ומה קורה במפה הפוליטית. למרץ יש שני נכסים אידיאולוגיים ופוליטיים ואלקטורליים שהיא מגיעה איתה גם לציבור וגם לכל חיבור שיהיה ואם יהיה. האחד זה תפיסת העולם שלה. הערכים שלנו, העמדות שלנו, מרץ היא מפלגת השמאל של ישראל, אין כזו, אין. ולכן יש לנו נכס ייחודי שאנחנו נדגיש אותו ואנחנו נעמוד עליו בגאווה ובאומץ בכל קונסטלציה פוליטית שלא תהיה. ולא רק שיש לזה, זה לא רק דבר צודק, ערכית ואידיאולוגית, זה גם דבר נכון אלקטורלית. יש לזה ציבור, והציבור שלנו מחכה ומצפה לזה. והדבר השני, זה הדבר שהתחלנו בו במערכת הבחירות האחרונה, שהייתה, בוא נגיד את האמת, די חשוכה לכל המחנה שלנו ולצערי לכל המדינה, אבל מרץ העירה בנקודת אור מאוד מאוד משמעותית, שהיא מהווה גשר ראשון שהוא פוטנציאל גם אידיאולוגי וגם אלקטורלי, וזה שותפות יהודית ערבית. אנחנו הבינו גשר קטן, אבל חשוב והיסטורי, לברית פוליטית, חדשה בציבור הישראלי שיש לה פוטנציאל אם נעמיק ונתמיד בה להיות המשנה, ה-game changer, משנה המשחק לא רק עבור מרץ, לא רק עבור השמאל, אלא עבור כלל מדינת ישראל. אם נתמיד שם, ואגב אם נעלה את שיעורי ההצבעה גם בציבור הערבי וגם במעוזי השמאל, בטווח הנראה לעין לא יכהן יותר ראש ממשלה מהימין במדינת ישראל. זאת משימה שלנו. משימה מלהיבה, משימה חשובה, ויש לנו יכולת להמשיך בה ולהתמיד בה במערכת הבחירות הזו ובתקופה שעתידה לבוא. לכן אני חושבת שיש לנו את כל הסיבות לאופטימיות. אנחנו יוצאים עם באמת נכסים שיש לנו ורק לנו לתת למפה הפוליטית הישראלית, אידיאולוגית ואלקטורלית. יש לנו ציבור שאנחנו מייצגים אותו, ואנחנו לא נפקיר אותו ולא נפסיק לעשות את זה. תודה רבה לכולכם, המשך שבוע. אנשים רק על פי מעשה. מי שנאמן שיש את הדברים הבאים, אנחנו הולכים יחד איתו בלי שום פרטנזיות לאגו ולשום דבר. חלוקת העושר, חלוקת הארץ, חלוקת הדת מהמדינה, חלוקת העושר בעין. כאילו, אני בכוונה ממשיל את זה לשלושה נביאים שקוראים לאחד עמוס, לשני ישעיהו ולשלישי ירמיהו. אמר מה עשתם בזבחיכם, אמר השלישי. מבחינת דת ומדינה וחיתיתו חרבותם לעתים אמר ישעיהו, והראשון שדיבר דיבר על גר יתום ואלמנה. אנחנו אלה, אנחנו בעיקרון לא מאמינים שאדם נועד רק כדי להיאבק כל חייו. להפך, בן אדם נועד לחבוט שמחה ולהעמיד חיים. ככל שתהיה יותר הגינות כך יהיה פחות מאבק, וזה מה שאנחנו רוצים בסופו של דבר לייצר ולעשות. כך אמרנו, כך היינו. אני אישית יכול להגיד לכם, אני בן אדם די משעמם, אני באותה מפלגה, עם אותן דעות, נשוי לאותה אישה וגר באותה כתובת. אז לכן, מי שילך על שלושת אלה נלך איתו, מי שלא ילך על זה, אני לא נלך איתו. זה הכל, ואני חושב שזה מספיק. 100%. כל הכבוד. אני לא יודעת, אני אעשה כבר.
טוב, בוקר טוב, צהריים טובים כבר. קודם כל באמת זו הזדמנות פומבית להגיד ברכות לניצן הורוביץ על שזכה ברוב קולות בבחירות וינהיג אותנו בבחירות האלה. זו כמובן רק ההתחלה, מחר יתקיימו הבחירות במרץ לרשימה, יש לנו מפלגה דמוקרטית וכולנו, אני וחבריי פה מתמודדים מתוך אמונה שלמה שניצחון של ניצן הוא ניצחון של מרץ וניצחון של מחנה השמאל כולו. ואנחנו בדרך להגדלת כוחה של מרץ, אין לי ספק בכך, ולהחזרת המצביעים הביתה להצבעה למרץ, לבית הפוליטי שלנו שאנחנו כל כך כל כך גאים בו. האינפלציה של המפלגות במרכז דווקא מאפשרות לרבים לחזור ולהצביע הצבעה אידיאולוגית ולא רק אסטרטגית. ופה היתרון של מרץ, המנהיגות, העמידה הבלתי מתפשרת, הנחושה, בעד העקרונות, בעד הערכים של מרץ, שאנחנו לא מוותרים עליהם לאורך השנים, היא העמידה שתחזיר את המצביעים אלינו הביתה, ורבבות רוצים לראות אותנו בממשלה הבאה. דווקא הכניסה של ברק לזירה הפוליטית במידה רבה ממריצה את המרוץ כולו אל מרכז המפה הפוליטית, ומרץ נשארת הבית האמיתי והעיקרי של מחנה השמאל. אני מקווה מאוד שלא יקרה, אבל בזמן שעמדות ינטשו, רעיונות ישקחו, השלום יזנח, אנחנו מרץ תישאר בעקרונות שלנו, בערכים ובעמדות, ותהיה אולי לבדה, אני מקווה לא לבדה, אבל בוודאי בעקרונות העיקרית שתעמוד לצידם, ולכן אני בטוחה שנהיה מאוד מאוד משמעותיים. יש לנו מועמדים ומועמדות מוצלחים וטובים. הצגנו נבחרת רק לפני מספר חודשים שהראתה שותפות יהודית ערבית אמיתית של החברה הערבית, כולל החברה הדרוזית, שאני חושבת פעם לראשונה הצביעו בכוח גדול בבחירות. אני חושבת שאנחנו נשחזר את ההצלחה הזאת, אין לי ספק, גם ברשימה מחר וגם בתוצאות ההצבעה בבחירות הקרובות. אנחנו הולכים ביחד כולנו, וזה הזמן בכל הכוח, מרץ באמת עם הערכים, עם העמדות ועם ההוכחות. העשייה שלנו, כולם יודעים, מי שמלווה אותנו לאורך השנים גם בעשייה בכנסת, רואה שאנחנו לא רק מדברים החוצה על עקרונות ערכים, אנחנו מיישמים אותם בחקיקה, בעשייה, ברחוב, בשטח, במסדרונות הכנסת ובממשלה. תודה רבה. שלום לכולם, ניצן, חברי, אילן, תמי, מיכל, יוצאים לעבודה, מחר זה ייגמר, יוצאים לעבודה. ככה זה אמור להיות. חברים, אני לא רוצה להאריך, ואני רוצה להיות דוגרי וישר לעניין. אני רואה בבית הזה מרץ, הבית היחידי במדינת ישראל, שהיא הבית הגדול, שמחבר בין שתי החברות של מדינת ישראל, החברה הערבית והחברה היהודית. מרץ היא החוט המגשר בין שתי החברות האלו, והיא תישאר, והשותפות הערבית היהודית תנצח. כי הערבים לא רוצים להיות עלי תאנה, ולא רוצים להיות גלגל הצלה, רוצים להיות שותפים, שותפים באותו בית, שזה מדינת ישראל, הבית של כולם. זה נקודה מאוד חשובה, שמרץ הולכת להיות בפרונט. יש לנו מומנטום חיובי בקרב החברה הערבית, שמרץ אחרי שנים רבות הצליחה לנגוע בקול העממי, הקול של בתי הקפה, הקול של אוהד הכדורגל, וקיבלה את הלגיטימציה להוות אופציה, כן, למשותפת. מרץ היום ברחוב הערבי היא הבחירה והאופציה השנייה למצביע הערבי, ואנחנו שם ונהיה שם. הנקודה השנייה של חברים שאנחנו מדברים עליה רבות, סוגיית החיבורים. ואני רוצה לנצל את המקום הזה ולהגיד,
לאהוד ברק. אני מדבר באופן אישי, מתוך כאזרח ערבי שחווה את כל ההיסטוריה הכואבת וכל ההיסטוריה הפוליטית ב-20 שנים האחרונות. ברק, תעשה לנו טובה. תוותר על ההתנצלות שלך. תוותר על פילוג השמאל מרכז. אנחנו מבקשים ממך, תחזור למגדלי הפאר שלך ותן לנו לעשות את העבודה. אל תפריע לנו. אנחנו לא נזכור, לא נשכח, אין עם מי לדבר. והאמירה הזו, אנחנו נמצאים כאן. אני כערבי לא אשכח בקלות כזו, בהתנתלות כזו, את אירועי אוקטובר. אז אנא ממך, תן לנו לעשות את העבודה, ושיהיה לנו בהצלחה. שאלות, אם יש? שאלות לטפל, כן. כן, מרליס. עיסאווי, כחבר כנסת ערבי וכנציג ציבור חשוב בחברה הערבית בישראל, אמר את מה שהוא מרגיש, וההרגשה הזאת שותפים לרבים. אני אמרתי בתחילת הדברים שאנחנו מדברים עם כולם ומקיימים שיחות עם כולם, גם עם אהוד ברק, והעקרונות שלנו והערכים שלנו הם במרכז השיחות האלה, כולל גם הדברים האלה, כולל הצורך בשותפות היהודית ערבית. אנחנו לא פוסלים אף אחד, אבל כל עוד זה על בסיס השותפות הזאת ועל בסיס הערכים שלנו, אנחנו יכולים להמשיך. ואני חושב שטוב שהדברים נאמרו, כי הם מבטאים רחשי לב של ציבור רחב, וצריך להתייחס אליהם ולא לטייח אותם, תוך כדי זה שאנחנו מנסים להגיע לשיתופי פעולה ולהסתכל קדימה על הבחירות. הדרך לעשות את זה היא באמצעות תיקון, היא באמצעות ליבון הדברים והתייחסות ראויה. וזה, אני חושב, מה שעולה מכל הדברים ששמענו כאן היום. דיברת על זה שמרץ תהיה מול מפלגות האכיפה ומפלגות טשטוש המסרים. המפלגה של ברק, מעבר להיותו סוג של סדין אדום בקרב המצביעים הערבים של מרץ, מטשטשת מסרים. מספר שתיים של ברק, דיבר על זה שהוא מוכן לחבור לממשלה בראשות נתניהו. בגלל זה מרץ היא מפלגה מסוג אחר, היא מפלגה אידיאולוגית, היא לא איזושהי משהו שקם לפני בחירות. ראינו את התופעה הזאת בכחול לבן בבחירות האחרונות, ראינו גם איך העניין הזה בא לידי ביטוי אחר כך בכנסת, הוא לא ממש בא לידי ביטוי. ולכן אנחנו מדגישים את הדרך והערכים שלנו, שעליהם אנחנו הולכים תמיד ונלך תמיד. זה ההבדל בין מרץ לבין אחרים. מי שמצביע מרץ יודע שאנחנו לא מזגזגים ולא מוכרים אותו, ולא עושים אחר כך מסחרה על הקול שלו, אלא אנחנו הולכים עם העקרונות האלה ונלחמים עליהם עד הסוף. וזה המסר שלנו, זה תמיד היה המסר של מרץ, וזה גם המרץ המסר בבחירות האלה, ולכן הפעם מרץ. יש עוד? טוב, יש עיתונאים נוספים. מישהו... אז תשעה. דיברת על המסר המדיני, אבל אין פה השלטים שאתם מפיצים למסר מדיני. נכון. זה כי אנחנו מתחילים, ואתה תראה את המסר הזה עולה כבר בימים הקרובים, זה הקמפיין יהיה בעיקר קמפיין ברשת, קמפיין דיגיטלי, ואתה תראה את זה ממש בימים הקרובים ממש, עם האמירה הכי ברורה של מרץ, בנושאים הכי ברורים, כיבוש, פתרון מדיני, פלסטינים. לא, אין לנו, לא רק שאין לנו כוונה להסתיר את זה, יש לנו כוונה להבליט את זה, כי זה אחד הדברים שהכי מייחדים אותנו והכי חשובים לנו, וזה גם מה שיכריע את גורל המדינה הזאת בסופו של דבר, יותר מכל דבר אחר. אז אתה תראה את זה כבר בקרוב מאוד, ממש יומיים הקרובים. זה לא יחכה לעוד מסע, יחד עם זה בו זמנים ותוך כדי. מאה אחוז.
בסדר גמור. אז תודה. תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה.